שלום וברכה לכולם. יום שישי, ערב שבת קודש. אני מזכיר לעצמי על הדרך, אולי אני אזכה אחרים, לעשות את כל ההכנות של ערב שבת, מוקדם, נכון, דווקא בגלל שהשקיעה מאוחר, נראה לנו לפעמים, יש זמן, יום שישי ארוך, ואז פתאום בדקה האחרונה מתחילים כל הבלגן, וגם זה לא, גם עושים דברים במהירות, וגם חס ושלום אפשר, בלי כוונה שזה יבוא למחלוקת, ברוב מהירות או לחץ. עדיף לעשות הכל מוקדם, להיות מוכנים מוקדם. המטרה שלנו זה לשמור על האווירה, גם של שבת קודש בעיקר, וגם של ערב שבת, שיהיה אווירה נעימה, בלי מחלוקות, בלי כעסים, אווירה טובה לנו, למשפחה, לסביבה שלנו. אומרת התורה, פרשת קורח, כתוב שמשה רבנו לקח את המטות ועשו בדיקה, נראה המטה של מי יפרח. אומרת התורה, פרק י' ז' פסוק חף ג', ואי ממחרת, כתוב פסוק קודם, וינח משה את המטות לפני השם בואו אל העדות, ואי ממחרת, פסוק חף ג', ואי ממחרת, ויבוא משה אלו אל העדות, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, וירצה פרח וירצה ציץ, ויגמור שקדים. מה גדל שקדים? שקדים זה פרי שממהר לגדול הכי מהר. למה דווקא שקדים ולא משהו אחר? שואל רבינו הרוחני הקדוש, למה לא פרי אחר? חכמי זיכרונם לברכה אומרים, זה בא ללמד אותנו, שתדע לך שכל המערער על הכהונה, פורענותו ממהרת לבוא. אתה מערער על הכהונה, הפורענות ממהרת לבוא. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגנו כל ישראל אמן. באמת מבחינת נס, היה צריך להיות נס, שהמקל מוציא פרי שלוקח לו הרבה זמן לגדול. תראו לכם חרובים, אומרים לגדל פעם ב-70 שנה. היה שם את המקל, בבוקר היה חרובים. איך יכול לגדל חרובים? זה משהו שגודל כמה שנים, כל הרבה שנים, פתאום בלילה אחד זה גדל? מה שאין כאן שקדים, זה גודל הכי מהר שיש. זה הפרי שגודל הכי מהר, אז למה עשו כזה נס קטן? לכן אמרו חכמנו זכרם לברכה, אתה יודע למה עשו את הפרי שגודל הכי מהר? כדי ללמד אותך מה זה מחלוקת. שמערערים על הכהונה, שעושים מחלוקת, אומרים, לא, אהרון זה סתם, זה הוא מעצמו, יחיד כבוד, משה רבנו סידר, עשה, זה לא בדיוק. שיש מחלוקת, הפורענות ממהרת לבוא. העונש מגיע מהר, לכן השקדים מרמזים לנו שגדל שקדים כדי לראות לנו, תשמע, זה גודל מהר. אותו דבר, הפורענות מגיעה מהר. לכן הביאו פרי שגודל מהר. שם מזכנו, ייזהר מהמחלוקת, שיזכה לעשות רצון השם תמיד, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שיהיה לנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך ושמחה.